אז מה קורה? אז איזה כיף להיות כאן היום. אני כל כך מתרגשת לצלם את הסרטון הזה. אם במקרה לא יצא לכם לראות את הסרטון האחרון שהעליתי לערוץ הזה, ביום חמישי בעצם העליתי סרטון שהצגתי לכם את הפלטה שלי, הפלטה החדשה The Game Changer. אז אם לא יצא לכם לראות, אני אשר כמובן גם קישור לסרטון הזה שתוכלו לראות. גם היום כמובן שהתאפרתי עם הפלטה שלי, השתמשתי ב-Beatdown ו-Go-To, שני הגוונים האלו, בשקע, ועל כל האפף שלי תפחתי בעצם את קירה קירה ושמתי טיפה מליט בזווית הפנימית של העין, וכמובן שסיימתי עם אייליינר, וזה הלוק שלי היום. אז במקרה ואתם לא ידעתם, מחר ההשקה הרשמית של הפלטה שלי היא עולה 239 שקלים, ואפשר להשיג את זה בלעדית באתר awbmakeup.co.il. אבל עכשיו אנחנו התכנסנו כאן היום בשביל משהו אחר לגמרי, משהו הרבה יותר מרגע מרגש והרבה יותר אישי. ביום שישי האחרון, ב-15 בנובמבר, אני ילדתי, והיום אני הולכת לספר לכם קצת על החוויה ואיך היה, ולהדכן אתכם על מה קורה בינתיים. כמובן גם להפגיש אתכם עם בייבי בקשי 4, ונספר לכם גם איך קראתי לה. כן, כן, לה. כמו שאתם יודעים, לפני בערך שבוע וחצי לפני שילדתי, הייתי מאושפזת עם וירוס. הרבה שואלים אותי לגבי הווירוס הזה, הרבה שואלים אותי מה החיידק שהיה לי. לא היה לי חיידק, לא היה לי GBS. זה וירוס בטן, מערכת העיכול הכי פשוט שקיבלתי כנראה מהבנות שהחזירו מהגן. זה וירוס שיכול להיות בכאבי בטן, בהקאות, בשלשולים. פשוט וירוס, וירוס שיש לכל האנשים בעולם, שבדרך כלל את מרגישה לא טוב ליום יומיים וזה עובר לך. הרבה שאלו אותי איך ידעתי, פשוט עלה לי קצת החום והיו לי כאבי בטן באותו יום, וככה ידעתי להגיד להם. ולמזלי הרופאים היו כל כך טובים שהם עשו לי את הבדיקה. הבעיה בעצם, מה שמסוכן בווירוס כזה, זה שכל עוד התינוקת הייתה בתוך הגוף שלי, אז היא לא יכולה להיות חולה, כי היא בעצם מקבלת את הנוגדנים שלי. אבל אם את יולדת באותו יום שיש לך וירוס, אז התינוקת בעצם נדבקת, וכשהיא יוצאת לעולם היא כבר לא מוגנת מהנוגדנים שיש. אין לה נוגדנים, היא עוד לא מחוסנת לכלום, ולכן וירוס הכי הכי פשוט עלול להיות משהו מאוד מאוד מסוכן עבור תינוק בין יום או יומיים, ויש תמותה מאוד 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 גבוהה. ולכן הרופא שלי, באמת פרופסור יוגב, הוא מדהים שהוא עלה על זה, הוא מדהים שהוא ביקש את הבדיקה, והוא אמר לי כאילו, שיהיה לך ברור, אנחנו ממש היינו קרובים לאסון. בקיצור, הכל באמת בסדר, פשוט במקום ללדת מוקדם יותר במרכאות, ניסינו, כאילו עדפנו לא לעשות זירוזים וכלום, ובאמת לתת לגוף שלי לנוח ולהבריא לגמרי מהווירוס, בשביל שעד שאני ילד כבר בוודאות לא יהיה לי את הווירוס. אז בעצם קיבלתי הנחיה פשוט ברורה מהרופא, לא לעשות דברים שיכולים לזרז. אז כאילו דיקור סיני לא עשיתי, לא עשיתי פתאום יוגה, לא ישבתי על הכדור, לא אכלתי דברים חריפים, כאילו כל הדברים שאומרים שיכול לזרז, פשוט לא עשיתי אותם. נחתי, כמובן שעבדתי עדיין, אבל הייתי לרוב בבית, והספקתי לעשות הרבה דברים לקראת הלידה. אז היה לי גם קצת מתנה במרכאות בזה שכאילו מישהו בא ואמר לי, זהו אשלי, את כאילו את חייבת לנוח, את חייבת פשוט ליהנות כל עוד את יכולה מהשבוע האחרון. השבוע האחרון של ההיריון שלי כבר התחיל להיות מאוד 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 קשה, וכבר התחלתי ממש להרגיש שהתינוקת גדולה, והיא הייתה ממש נמוכה כל אולטרסאונד שעשו לי. אז בערכת משקל זה כבר היה 3,800, ופשוט הראש היה כל כך כל כך נמוך, שזה ישב לי ממש בין הרגליים, והיו לי המון המון כאבים כבר במפסעות. במהלך כל ההיריון סבלתי מאוד מכאבים בכל האזור של פלווס, זה בעצם כל המפסע וגב תחתון. עכשיו, לכמעט כל אישה יש שם כאבים במהלך ההיריון, אבל ככל שיש יותר הריונות, האזור הזה כבר נחלש, והכאבים יותר חזקים. אני חושבת שגם אחרי ההיריון הזה אני אצטרך כן לעשות פיזיותרפיה על האזור, ולחזק ממש את רצפת האגן, יותר מכל הריון, כי באמת הגוף שלי כבר 5 שנים בהיריון או בלידה. אז בעצם כשהגעתי לשבוע 40, הלכתי לראות את
את הרופא שוב, ואנחנו דיברנו על זה שהתינוקת כבר באמת מתחילה להיות גדולה, ודיברנו על אופציה לזירוז, ואני אמרתי לו, כן, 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 בבקשה, אני רוצה וזה, ואמרנו, אוקיי, את כבר שבוע וחצי אחרי הווירוס, את כבר בריאה, הכל בסדר, ויש היום מגמה של מחשבה של לא לתת לתינוק לשבת יותר מדי זמן בבטן, גם אם מבחינת הערכת משקל כבר הערכה היא די גדולה, וגם יש עניין של שהשיליה מזדקנת. בקנדה לא נותנים לעבור את שבוע 40, 40 פלוס 2, לא נותנים לעבור את זה, וישר עושים זירוזים. כל רופא עם הגישה שלו, וכל אישה גם עם הגישה שלה, יש נשים שאומרות, אני ממש לא רוצה להתערב, אני רוצה לתת לטבע לעשות את שלו. אני פחות בגישה הזאת, פשוט בגלל שבעבר שלי, כבר כן עשיתי זירוזים עם מנואל, והייתה לי חוויה ממש ממש טובה מהבחינה הזאת. הפעם פשוט ידעתי שאני לא אזרז בשבוע 38, אבל ידעתי שסביב שבוע 40 שאני אשמח לזרז, וגם הסיבה השנייה זה כי ידעתי שעידן באמת צריך להיות בחול, אז אמרתי לכם שעידן ממש רגע אחרי שילדתי טס לחול לעבודה, זה היה סופר חשוב וזה היה מתוכנן הרבה מראש, זה פשוט הסתדר לי יותר טוב, כי אמרתי יותר חשוב לי שעידן יהיה איתי בלידה עצמה אחר כך שידוס. אז בעצם ביום חמישי בלילה ב-14 הלכנו לעשות את הזירוז. בגדול אני כאילו בוולוג היה כזה קטע שלא צילמתי, כי באמת נורא נורא נלחצנו. כשהעבירו אותי לחדר לידה, אז פתאום ראו במוניטור שיש הפרעה בקצב של העובר, והם נורא נורא נלחצו הרופאים, כאילו, לא נורא נלחצו, כן? אני נורא נלחצתי מזה שהם אמרו לי, יש סיכוי מאוד טוב שאנחנו הולכים לניתוח קיסרי. ואני הייתי כאילו בקטע של, מה? מה עכשיו קיסרי? כאילו, זה כבר לידה רביעית, אני כל כך מנוסה, אני יודעת שהיא כל כך נמוכה, אני יודעת שזה יקרה טוב, אני יודעת שזה יקרה מהר, אני גם לא רוצה איפידורל, אני רוצה כאילו הכי טבעי שאפשר, מה קשור עכשיו קיסרי? ופרופסור יוגב כאילו הרגיע אותי, אמר לי, אשלי, הכי חשוב שאת תהיה בריאה ושהתינוקת שלך, ששתיכם תהיו בריאות, ואמרתי, נכון, נכון, אני מסכימה, אני יודעת, אבל כאילו משהו בלב יודע שיהיה בסדר, אני לא יודעת, אני לא יודעת להגיד לכם, אני פשוט, התחושה שלי הייתה המוניטור תקול. עכשיו, לא, המוניטור לא היה תקול, אבל הפרופסור בעצם עשה פעולה מאוד מאוד לא נעימה, בזה שהוא שם, הוא בעצם עשה לי פקיעת מים, עוד לפני שנכנסתי לצירים או כלום, והסיבה שהוא עשה את זה, זה לא היה בשביל לזרז, זה היה בשביל להגיע לראש של התינוקת, בשביל לשים לה ממש על הראש, מוניטור פנימי. זה הרגע שלא צילמנו. אז עשו את זה והקשיבו קצת ואמרו, אוקיי, זה לא נותן לנו תוצאה אחרת, הוציאו את המוניטור הפנימי, וכבר אני מסתכלת על עידן ואני אומרת לו, אני חושבת כאילו הולכים לקיסרי, זה נשבע כאילו הולכים לקיסרי, ועידן פתאום נהיה לבן, מה קשור עכשיו קיסרי? ואז בעצם רופאה צעירה יותר נכנסה עם מכשיר של אולטרסאונד, והם עשו לי אולטרסאונד, ובאולטרסאונד הדופק היה בסדר גמור, וכאילו כולם לקחו נשימה עמוקה ואמרו, אוקיי, הכל בסדר. ואז אמרתי לפרופסור יוגב, כאילו, תגיד, אתה עכשיו התעללת בי 10 דקות שיכלת לעשות אולטרסאונד ולראות שהכל בסדר? אז הוא הסתכל עליי ואמר לי, אשלי, אפילו לא בצחוק, לא צוחקים על דברים כאלה. אמרתי לו, נכון, נכון, נכון. אבל הוא אמר לי, לא, כנראה שמשהו בזה שנגעתי לה בראש ועשינו פקיעת מים, ויש איזשהו גירוי שעשינו שם, שיכול להיות שזה מה שסידר את הדופק. אז אני כזה, אוקיי, לא הבנתי איך זה קשור, אבל סבבה, הדופק בסדר עכשיו, הכל בסדר עכשיו, יופי. בשעה 11:30 חיברו אותי לפיטוצין. פיטוצין זה חומר נוזלי שמקבלים כאן דרך הווריד, מזרז לידה, הוא בעצם עושה צירים. עכשיו אומרים שהצירים עם פיטוצין הם כואבים יותר, חייבת להגיד לכם שילדתי פעמיים, כאילו פעמיים בלי פיטוצין ופעמיים עם פיטוצין, ואני חושבת שזה כואב באותה רמה. אז כל מי שאומר לכם אם אתם לוקחים פיטוצין חייבים אפידורל, אני כל כך לא מסכימה עם זה, כי בפעמיים שילדתי עם פיטוצין, ילדתי בלי פידורל והיה סבבה. ידעתי, כמו שסיפרתי לכם מראש, שבאתי עם גישה של אני עושה הכל כדי לא לקבל פידורל, אני כמובן אזרום, אבל לא רוצה את זה. פשוט באותו רגע הם אמרו לי שהם הולכים להתחיל אותי בזירוז, אבל כן הולכים לבוא ולבדוק לי את עניין הדופק, או לבדוק לה, יותר נכון, את עניין הדופק כל חצי שעה, שעה. ואם הם רואים הפרעה הכי קטנה, הם לוקחים אותי לניתוח קיסרי. ובאותו רגע, ואני מאוד מאמינה בדברים האלה, אני פשוט שכבתי שם ודיברתי אליה. ואמרתי לה, תקשיבי לי טוב, אמא אוהבת אותך ואני אוהב אותך לא משנה מה, אבל אם את אוהבת אותי בחזרה,
בואי נעשה את זה בשיתוף פעולה, ונוציא אותך כמה שיותר מהר, ונעשה את זה לפני שהם יצליחו לבוא לבדוק לך את הדופק שוב, כי אני בטוחה שהכל בסדר, ולא בא לי שיתחילו לבלבל לי את המוח עם ניתוח קיסרי. אז בואי נעשה את זה מהר, ויאללה, תהיי איתי. כאילו היא הקשיבה לי, אני לא יודעת להגיד לכם, כאילו היא שמעה אותי, והיא אמרה לי, אוקיי, מאמי, ואחרי 5 דקות התחילו לי צירים, וכמו שאפשר לראות בבלוג שלי, הצירים התפתחו ברמה שאני לא האמנתי, אני חושבת שגם המיילדת קצת לא האמינה כמה מהר זה קורה, וכל פעם היא אומרת לי, יופי, יופי, זה נשמע כאילו את ממש מתקדמת, הצירים שלך קרובים, ואני כזה, מה? זה היה 7 דקות, איך, איך? בשעה 11:30 רק חיברו אותי לפיטוצין, ותוך 10 דקות כבר היו לי צירים כואבים, הם לא היו צפופים כל כך, אבל כן הצירים היו כואבים, בוא נגיד שאם הייתי בבית זה היה השלב שכנראה כבר הייתי מגיעה לבית חולים, וכשהיא בדקה אותי היה לי פתיחה 5, ואז אמרתי, אוקיי, יופי, אנחנו בכיוון, אנחנו בכיוון, ואחרי 10 דקות בערך ב-12, כבר ממש התחיל לחוב לי, והיא אמרה לי, בואי נבדוק אותך עוד פעם, והייתי בטוחה שהיא תבדוק אותי ותגיד לי, יופי, את בפתיחה 7, והיא אומרת לי, לא, את עדיין בפתיחה 5, ואז זה היה הרגע שאמרתי, מה? אבל זה משמעותית יותר כואב, איך יכול להיות? בקיצור, חזרתי לעמוד, כי אני אוהבת להעביר צירים בעמידה, וכשאני עומדת, אני עומדת ואני כאילו זזה, כמו שאתם יכולים לראות בוולוג שלי, עידן תמיד צוחק עליי, שזה מה שאני עושה בלידות, אבל זה מאוד עוזר לי, אז אני זזה, אני זזה, אני זזה, ואני מרגישה תוך כדי שאני זזה, כאילו תחושה ממש, זה כמו תחושה של קקי ממש, כאילו את צריכה לדחוף, כאילו יש לך משהו עומד שם שאת צריכה לדחוף אותו. מילדת אומרת לי, אני רואה שאת דוחפת, כאילו היא ראתה כנראה לשפת גוף שלי או לא יודעת מה, אז אמרתי לה, כן אבל אל תדאגי, אני לא, היא לא יוצאת, כאילו, כי בעמידה זה קצת מסוכן, אז אמרתי לה, אל תדאגי, אני ארגיש את הרגע, כאילו, אני ארגיש את זה. אז היא אמרת לי, אוקיי, בסדר, כי כל פעם אמרה לי, אולי תעלי על המיטה, ואני כזה, לא, לא, לא. 12 ו... 10 דקות, נכנסה הרופאה, אם שמעתם אותי, אגב, בוולוג, כשאמרתי, היא בחוץ, אני אמרתי לעידן, היא בחוץ, על הרופאה. כי מה שבעצם קרה, זה שהרופאה באה עם המכשיר אולטרסאונד לבדוק את הדופק עוד פעם, ואמרתי לה, יואו, יואו, יש לי ציר גדול, יש לי ציר גדול, אני מבטיחה אחרי הציר הזה, אני עולה על המיטה ואת עושה לי את האולטרסאונד, ופשוט הציר הזה לא נגמר. הוא פשוט לא נגמר, הוא המשיך והמשיך והמשיך, ואז הרגשתי את הרגע שאני צריכה לדחוף, פשוט הרגשתי את זה. עליתי על המיטה ואמרתי, אני דוחפת! ואז עידן הדליק את המצלמה, וזה בדיוק הרגע שראיתם שהיא אומרת לי, יופי, אני רואה את הראש, ואני כזה, מה? איך? זה היה כל כך לא ברור. ואז היא אמרה לי, אוקיי, לא לדחוף, רק לנשום, רק לנשום, רק לנשום, אתם יכולים לראות בוולוג, היא אמרת לי, רק לנשום. ועידן, אם שמעתם אותו, אומר לי, blow out the candle, זה כזה קוד שאמרתי לו לפני, אמרתי לו, תקשיב, אני לא רוצה שיהיו לי תפרים, ואם אתם עוד לא מבינים בזה, אני אסביר רגע, כשבעצם סתם לוחצים בכל הכוח, זה יכול לעשות תפרים, דווקא צריך להקשיב למיילדת ולתת לתינוק לאט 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 לצאת, ואז האזור הזה לאט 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 מתרחב, ואז את לא נקרעת ברגע. אז ידעתי שאני צריכה להיות קשובה. עכשיו מה הקטע? כשאת מרגישה דחף לדחוף והמיילדת אומרת לך לא לדחוף, אז זה מאוד קשה לעצור את זה. אז אני בעצם קראתי טריק שאפשר להגיד לעצמך בראש, תעשי פו, כאילו את מחבה נרות של עוגה. ובעצם כשאת עושה פו כזה, אז הגוף מפסיק לדחוף. זה מין אינסטינקט כזה בגוף. אז אמרתי לעידן מראש, כשאתה שומע, יש לך משימה אחת בכל הלידה, כשאתה שומע, כשהמיילדת אומרת לי לא לדחוף, אתה אומר לי, blow out the candle. והוא עמד שם, ואם שמעתם אותו בבלוג, הוא אומר לי, blow out the candle, ואני עושה... ואז זה הרגע שבעצם המיילדת אמרה לי, יופי, יופי, תמשיך לעשות, לא לדחוף, תמשיך עם מה שאת עושה, פשוט לאט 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 הראש יצא, ואז היא אמרה לי, עוד לחיצה אחת, ונתתי את כל כולי, אם שמעתם כאילו את הצרכה הזאת בוולוג, זה כאילו היה הדחיפה של הכתפיים, וזהו, והתינוקת יצאה והייתה עליי, ואני הייתי בשוק, ועידן היה בשוק, והוא אומר לי, את אלופה, מה זה היה, מה זה היה? וכשהיא יצאה, פשוט הדבר הראשון שאמרתי לה, זה תודה רבה ששיתפתי איתי פעולה. היא הקשיבה לי, ואנחנו הספקנו להוציא אותה לפני שהרופאה באה לעשות לי עוד אולטרסאונד. זה נורא נורא מצחיק אותי שהבת שלי כבר
איתי, she's on my team, היא מקשיבה לי, היא ממושמעת, היא ילדה טובה. לגבי זה שהיא בת, אז בוא נדבר על זה רגע. זה נורא נורא יצחיק אותי במהלך כל ההיריון, קודם כל שאנשים רשמו לי שהבטן שלי ממש גדולה וזה נראה שיש לי תאומים. הבטן שלי לא הייתה כל כך גדולה. אני חייבת גם להגיד לכם שאני עליתי במשקל הכי פחות. כולם חשבו שיש לי בן. וזה נורא מעצבן אותי, למה? כשסיפרתי שאני בהיריון, אמרתי לכם, אני יודעת מה יש לי, ואני לא רוצה לספר לכם, ואני ממש ממש שמחה למה שיש לי. והרבה רשמו לי שבגלל שרשמתי שאני ממש שמחה, שהם הניחו שיש לי בן. וזה משהו שבמהלך כל ההיריון יטריף אותי. כאילו, למה? למה שאני עדיף בן על בת? ברור שאני עדיף בת על בן. סתם, אין עדפות, אבל באמת נורא רציתי עוד בת. וגם היה נורא מצחיק לראות שכל הסיפורי סבתא האלה הם באמת פשוט סיפורי סבתא. כי הרבה רשמו לי, הבטן שלך היא כזאת והיא כזאת והיא כזאת, אז רואים שזה בן. נראה לי שזה בן בגלל שהאור שלך נראה טוב והשיער שלך נראה טוב, ואומרים שבת גונבת את היופי לאמא שלך, וזה נראה שיש לך בן. אז כל הסיפורים האלה הם באמת סיפורי סבתא ממש, כי כולם היו בטוחים שזה בן. עכשיו, לגבי המוצצים וכל הדברים הכחולים שראיתם, קודם כל זה ששמים לתינוקת מוצץ כחול, כאילו זה לגיטימי וזה בסדר, והסיבה שבעצם ראיתם מוצצים כחולים וכל הדברים האלה זה בגלל שאימנואל לא אהב מוצץ, ואמרתי למה שאני אלך ואני אקנה עוד מוצצים, קודם נראה אם היא בכלל לוקחת מוצץ, אז השתמשתי בכל המוצצים הכחולים שהיו לי בבית. בלי קשר אני חושבת שוב, זה בסדר, כאילו זה שהיא בת זה לא אומר שהיא צריכה להיות כל היום בוורוד, היא יכולה גם ללבוש כחול והכל בסדר. נורא יצחיק אותי שאנשים חשבו שהם כאילו תפסו אותי ועלו על משהו וכולם היו בטוחים שזה בן, ואני מרגישה שהצלחתי לעבוד על כולכם כל כך הרבה זמן. אז כן כן, יש לי בת מתוקה מהממת, והיא פשוט יצאה מאוד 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 דומה לאריה. לא יודעת למה הייתי בטוחה שהיא תהיה דומה לליה, לא יודעת מי יצא לי דומה לארי, אבל כל זה עוד יכול להשתנות. היא ישנה, אז אני קצת לא רוצה להעיר אותה, אבל כל זאת אני הבטחתי לכם שאתם תכירו אותה. אוקיי, אז הנה היא. תכירו את בייבי בקשי מספר 4, סופיה. או, נסיכה סופיה. היא מה זה נסיכה? היא ממש ממש נסיכה. אני פשוט מאוהבת, באמת. היא מושלמת. ברמות, ואני מאוהבת. אין לי מילים. אז תכירו את סופיה, את השם יש לנו בראש כבר עוד מליה ומאריה, ותמיד מאוד מאוד אהבתי את השם הזה, ושידענו שיש לנו עוד בת, פשוט אני ועידן די סיכמנו מהרגע הראשון שאנחנו קוראים לה סופיה. אני מבקשת לא לקרוא לה סופי. זה לא השם, השם זה סופיה. השם האמצעי שלה, קראנו לה נינה. זה בעצם סוג של השם סבתא שלי, שהיא הייתה סבתא טוני, אז טוני נינה. וגם היא הייתה אמורה להיות הנינה של סבתא טוני. אז זה ככה שם שמזכיר לי את הסבתא שלי, אמא של אבא שלי, אבל בלי קשר אנחנו גם מאוד מאוד אוהבים את השם נינה. אז זאת סופיה, נינה בקשי, ואני הולכת להחזיר אותה שהיא לא תתעורר לי. מקווה מאוד שנהנתם מהסיפור שלי היום. ואני מבטיחה שאני חוזרת לעניינים, אני עסוקה ברמות עם ההשקה של הפלטה. זהו, כאילו ממש בא לי כזה את החודשיים הקרובים לקחת באיזי ולהיות בבית ולצלם סרטונים. כאילו אני ממש רוצה to take it easy וליהנות ממנה. אז זהו, אז אנחנו נגיד לכם ביי וניפגש בסרטון הבא. Love you guys.